שלום לכולם, כאן אביחי כהן מנשק הצפון. אם אתם לא יודעים, עכשיו אתם יודעים. היום אנחנו הולכים לדבר על איך מפרקים אקדח טאורוס G3, האקדח החדש של טאורוס. אנחנו גם נעשה אנבוקסינג קצר על הקופסה, איך היא מגיעה. יש לנו פה אקדח טאורוס, אני אומר מראש שהאקדח תוטב כדי שנוכל לפרוק אותו בביטחון. אז אנחנו נפתח את הקופסה, נראה מה מגיע לנו. ככה מגיע לנו האקדח. האקדח מגיע עם שתי מחסניות, מחסנית אחת של 15 כדור, מחסנית שנייה של 17 כדור. נשים אותה בצד, ניקח את האקדח, נשים את הקופסה כרגע בצד, היא לא מעניינת אותנו. אז מה שחשוב לנו, לפני שאנחנו בכלל מפרקים את האקדח, חשוב מאוד לזכור שצריך לפרוק אותו. נכון, אנחנו עכשיו פה עם תותב, אין לנו צורך בפריקה, אבל עדיין נחזור על איך אנחנו פורקים את האקדח, כדי שאם אתם עושים את זה בבית או בכל מקום אחר, שזה יהיה בטיחותי, שתוכלו לנקות את הנשק, שתוכלו אחרי זה להחזיר את הנשק לשימוש במיטבו. אז דבר ראשון, בפריקה אנחנו מוציאים את המחסנית, אנחנו רואים שהמחסנית אין בה כדורים, או אם יש בה, שמים אותה בצד, מרחיקים אותה מהנשק. דבר שני, שתי דריכות חזקות, אפשר לעצור על יצר מחלק, אפשר להחזיק אותו לאחור, נותנים מבט, מוודאים שאין לנו מחסנית ושאין לנו שום דבר בבית הבליעה. משחררים נקירה לעבר חומת מפגע. מה זה חומת מפגע? לא חדיר, לא נתיז. אז עשינו את שלושת הדברים האלה, ועכשיו איך אנחנו מפרקים את האקדח שלנו. אז פה יש לנו, כמו שאמרנו, טאורוס G3, אקדח חדש. אנחנו מושכים לאחור. מי שלא רואה במצלמה, אל תדאגו, אתם תקבלו קלוז-אפ מלמעלה. יש לנו על הגוף של האקדח שני זיזים קטנים, גם בצד הזה וגם בצד הזה. אנחנו מושכים את האקדח, שימו לב, אגודל, האצבעות, משיכה לאחור עד לאמצע החריץ. מורידים את שני הזיזים בשתי הצדדים, גם פה וגם בצד השני. מחזיקים למטה ופשוט מושכים את האקדח החוצה. יש לנו את האקדח מפורק, את השלב הראשוני שלו. השלב הבא זה להוציא את הקפיץ. מוציאים את הקפיץ על ידי לחיצה על הקפיץ ומשיכה כלפי מעלה. הוצאנו את הקפיץ ומוציאים את הקנה, אותו דבר. זה בעצם נגמר פה הפירוק שלנו. אין צורך לגעת בבית הדקים, אין צורך לגעת בשום דבר. אם אתם רוצים לנקות ניקיון מעמיק יותר, אתם מוזמנים לבוא אלינו. אנחנו נעשה את זה איתכם בשבילכם. אז אני חוזר עכשיו, סיימנו את הפירוק. עכשיו אנחנו נרכיב את האקדח. פה אתם יכולים לראות, זה החסם שיש לנו בקנה, התותב. אנחנו מחזירים אותו כי אנחנו רוצים להמשיך לצלם ולכוון לכל עבר. אנחנו לוקחים את הקנה, מכניסים אותו. שימו לב, הקנה נכנס קודם לפתח הקנה, חוזר, רואים שהוא יושב במקום שלו, שהוא לא זז לנו ימינה ושמאלה. לוקחים את הקפיץ מחזיר שלנו, שמים אותו במקום שמיועד אליו, לחיצה עם האגודל. שימו לב, אם אנחנו לוחצים עם האגודל, אתם תראו את זה, אז הרבה יותר קל להחזיר אותו למקום. אנחנו צריכים לראות שהוא חוזר למדרגה הנכונה. ברגע שהוא חזר לנו למדרגה הנכונה, אנחנו יכולים לסובב את הקנה חזרה קדימה, להחזיק את האקדח אחיזה מלאה בגוף, ולראות שאנחנו בצינה יש לנו שתי חריצים. אנחנו מרכיבים על הצינה, על שתי החריצים, ופשוט עד הסוף משיכה לאחור, שתי דריכות, לוודא שבאמת הרכבנו אותו כמו שצריך והאקדח מוכן לשימוש. שימו לב, דבר חשוב, אחרי שפרקנו את האקדח, אנחנו מבצעים פריקה נוספת, מוודאים שאין מחסנית, שתי דריכות, מבט לבית הבליעה ונקירה לעבר חומת מפגע. אני מזכיר, חומת מפגע בבית זה מקום שהוא לא חדיר ולא נתיז. שיהיה לנו המשך שבוע נהדר.